שלום, היום נבצע את ניסוי 2ב' באלקטרוניקה. בואו נראה מה יש לנו בשאלה. כתוב תוכנית המציבה את הערכים 0 עד 8 בבלוק נתונים, שכתובת ההתחלה שלו היא 20 הקסה, ואורכו 9 בתים. לאחר מכן, אריץ את התוכנית צעד אחר צעד, ועקוב אחר ביצוע התוכנית. אוקיי, זה הכל שלנו לתוכנית הזאת, ובואו נראה מה יש לנו בה. move di 20 הקסה. מעביר ל-DI 20 הקסה. למעשה 20 הקסה זה התא הראשון בבלוק הנתונים שלנו. לאחר מכן, move AL 0. מעביר ל-AL 0. 0 זה המספר הראשון שהאיתו אנחנו נציב בין 0 ל-8. הוא יהיה המספר הראשון. move CX 9. מעביר ל-CX 9, שזה כמות הבתים שאנחנו נעבור. כאילו בין התאים 20 הקסה ל-28 הקסה. לאחר מכן יש לנו לולאת back. בתוך הלולאה הזאת בואו נראה מה יש לנו. move di בסוגריים מרובעים AL. מעביר את הנתון שב-AL לתוך התא שכתובתו נמצאת ב-DI. זאת אומרת ש-AL הוא 0, אז אתה מעביר DI זה 20, אתה מעביר 0 לתא 20. לאחר מכן, אתה מוסיף ל-AL1, שזה מכין אותנו כבר ללולאה הבאה, שהוא יציב, במקום 0 הוא יציב 1. לאחר מכן increase DI ב-1, שעכשיו במקום להציב 1 בתא 20, הוא יציב את זה בתא 21 הקסה. ולאחר מכן, decrease CX, שזה מחסר מ-CX1, jump no zero back. עכשיו הוא בודק אם CX שווה ל-0, אם לא, אז הוא חוזר חזרה ל-back. לאחר מכן הוא מבצע את הלולאה הזאת שוב ושוב ושוב ושוב, עד ש-CX שווה ל-0, ושם נגמרת התוכנית. עכשיו בואו נראה את התוכנה הזאת רצה, צעד אחר צעד. בואו נפתח את הזיכרון שלנו. נלך לתא 20. כמו שאתם רואים, 0, 0, 0, הכל נקי. אוקיי, עכשיו בואו נתחיל להריץ תוכנית צעד אחר צעד. כרגע DI שווה ל-0. עכשיו הוא צריך להיות שווה ל-20. כמו שאתם רואים, DI שווה 20. לאחר מכן, AL צריך להיות שווה 0. AL שווה 0. move CX 9. CX עכשיו יהיה 9. כמו שאתם רואים, CX ישתנה ל-9. move AL, שזה 0, לתא שכתובתו נמצאת ב-DI, שזה 20. עכשיו אתם רואים 20, עכשיו הוא יישאר. לא, טעות שלי, בטעות הרסתי את התוכנית מההתחלה עד הסוף. סליחה. אוקיי. נתחיל לנפס מחדש. אוקיי. עכשיו תא 20 שווה 0. עכשיו מעלים את AL ב-1. AL כרגע שווה 0. עכשיו AL שווה 1. אחר מכן DI שווה 20. מוסיפים לו 1. DI שווה 21. לאחר מכן jump no zero back. CX כמו שאתם רואים שווה ל-8. עכשיו הוא חוזר חזרה אחורה ל-back. כמו שאפשר לראות. עכשיו תא 21. עכשיו הוא צריך להיות שווה 1. בואו נראה. אכן, תא 21 אקסה השתנה ל-1. ממשיכים הלאה. נריץ את הלולאה כמה פעמים עד ש-CX יהיה שווה ל-0. כרגע אתם רואים CX שווה 1 והוא ישתנה ל-0. עכשיו, הפקודה jump no zero מזהה שדגל ה-0
שווה 1. כמו שאתם רואים, zero flag 1. בואו נראה. return חוזר לתוכנית המקורית. וזהו, עכשיו ביצענו תוכנית, כתבנו מטה 20 על 28, אפשר לראות ה-28, את המספרים 0 עד 8. וזהו, תודה רבה.